לנו מאחמדינג'אד, וכבר שאלה נוספת, האם שליט לוב, מועמר קדאפי, הוא יהודי? בוקר טוב לרחל סעדה וגיטה בראון, בוארון. בוקר טוב. קרובות משפחה של מועמר קדאפי, כך כמה זמן אתם יודעות שאתם קרובות משפחה? גיטה, כמה זמן את יודעת? פה בארץ היה שמועה כזאת מסבא שלה ומאבא שלי שזה קרוב משפחה. האמא שלו, אחות של סבתא שלי. ואיך הוא הגיע איך הוא הגיע לאן שהוא הגיע בעצם? איך הוא הגיע לאסלאם? זה מזל. הגיע להיות שליט והגיע להתקדם. אמא שלו התאסלמה? הסבתא. סבתא שלו התאסלמה? סבתא שלו הלכה עם שייח ערבי. ועזבה את בעלה מהנישואים הקודמים, יש לה אפילו בן. כבר הקימה משפחה יהודית. כן. הסיפור, אני ממש שמעתי את הסיפור הזה די טרי לי, כי התגלה לי חדש. בעיקרון, הסיפור היה שסבתא של קדאפי הייתה נשואה ליהודי. נולד לה אפילו בן יהודי, והיא ברחה, כי הבעל התייחס אליה לא יפה, והיא ברחה עם שייח מוסלמי. וממנה נולדה סבתא של קדאפי. לכל הבעלים הלא טובים, תיזהרו, זה מה שקורה בסוף. בסוף יצא מכם שליט לוב. אז בעיקרון היא נולדה לבת, ומהבת הזאת נולד מועמר קדאפי. כלומר, קדאפי הוא לא ממוצא יהודי, הוא יהודי. אמו יהודייה, הבת יהודייה. הוא יכול להשלים עניין אם צריך. את זה אני רוצה לראות.